אני מתעורר. אין לך אף פעם פלאשים מלבנון, לא חלומות, לא זיכרונות, אתה אף פעם לא חושב על זה? לא. לא. After the 1982 invasion of Lebanon, I lost my memory. Now, in order to remember, I'm looking for those who can never forget. אחרי זה השקט, השקט הנורא של המוות. עכשיו שהבוקר עולה, כן, על כל ההרס הזה שעשית, ושיש לך מושג איפה אתה. Waltz with Bashir.